ואנחנו בעוד טיפ בנושא גרפולוגיה לעסקים עם ראיה הורוביץ. ראיה, לפעמים אני רואה בכתב יד, כשאני, אנשים כותבים לידי, או שאנחנו עושים איזשהו חוזה ראשוני, או מעלים דברים על הכתב, סיומות של אותיות שמסתיימות בכל מיני צורות. מה אני יכולה להקיש מכך? אחד הסיומים האופייניים שהוא יכול להוות לנו רמז לאישיות האדם, זה כאשר האות מסתיימת כמו שיפוד, מסתיימת בקו חד, לפעמים כלפי מטה, לפעמים הטף שהולכת הצידה, וממש אנחנו רואים שיפוד, חץ, משהו ארוך וחד. פעמים רבות סיום כזה מעיד על תוקפנות, בדיוק כמו חרב או כמו שיפוד. אני תוקע את זה בבן אדם, ביושב מולי. אבל אם השיפוד או החרב הזאת הם לא כל כך ארוכים, הם חדים אבל לא כל כך ארוכים, זה מעיד גם על אינטליגנציה. אדם אינטליגנטי, אדם שיש לו חשיבה חדה ומהירה, גם הוא מסיים, הוא או היא מסיימים את המילה בשיפון. כמו משהו חד, כן? ממש כמו משהו חד. מעולה, אנחנו עוד מתראים בטיפ נוסף.